מי גנב לי את התה? מצאתי את גאוות נפשי. איפה הוא, ריבונו של עולם? איפה הוא? אשריך צדיק יקר. אתה יודע מה כל כך התאמצת בשבילו? אתה התאמצת בשביל הדבר היקר ביותר שיש לאדם. וזה התפילין שאביך קנה לך אותו. אתה רוצה לזכות לשים אותו? כבר מעכשיו? תוריד את החולצה כדי שנוכל לשים את הדבר היקר הזה. אבינו מלכנו, תפילתנו תקבל. בהנחת התפילין, אני אביא לך מתנה שאבא קנה לך, שזה סידור שהוא ביקש שכל יום תתפלל איתו. בוא תראה מה הדבר שכל כך התאמצת ונלחמת עבורו. בית ידינו מלא בפרנסה טובה. זה הטלית. קודם כל מתחילים עם הטלית. אנחנו נזכה עכשיו ללבוש אותו, ואז התפילין. זה הדבר שכל כך, כל כך, כל כך התאמצת עבורו. וזה הדבר שילווה אותך כל חיים. ישראל שלנו, ומעל אתה שומר, אם נושיט ידיים ונהיה מאוחדים, ייפתחו שמיים לקולם של ילדים. אבינו מלכנו, תפילתנו תקבל, ברך את ביתנו, תן שלום על ישראל, תאר את ליבנו, שנדע רק אהבה ואת ידינו. לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ובמשפט ובחסד ורחמים. הרסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד.